עמדת ערוץ 7 בכנס המנהלים באילת, ואנחנו עם הרב שלמה עמר, רבה של ירושלים. שלום הרב. שלום, ערב, שיהיה בשורות טובות לכולם. הרב, אתה מדבר פה עם הנוכחים על הנושא של אחדות, ולפעמים בימים אלו עם כל המחאות והקמפיינים, זה מרגיש רחוק מהמציאות. אין דבר רחוק. אחדות היא חובה, והיא ביסוד הקיום שלנו. אחדותנו זה לא פינוק, זה לא דבר עדיף, זה דבר חיוני וחיובי ביותר, ואסור לנו לבטא. אגם שיש דעות לכאן ולכאן, חייבים לדבר ולשמור על האחדות. זה ודאי שיש מקום תמיד לשפר, ודאי שיש מקום לשנות, אבל כשנעשה את זה מתוך אחריות, לא בכל רעש גדול ולא בהתלהמות כאילו אנחנו מנצחים או שאנחנו מתגברים, אלא באמת חיפוש האמת ולבדוק ולשקול וגם לדבר איש את רעהו. אז נדברו איש רעהו וירא השם, וזה נכתב בספר לפניו. אנחנו צריכים לשמור על האחדות. גם המילים הגבוהים שאומרים שזה חס ושלום מלחמת אחים ומילים דומים לזה, אין להם מקום במחנה עם ישראל. יש יותר מדי התלהמות בצד המנצח בשלב הזה? אני חושב שגם בצד המנצח יש יותר מדי דיבורים ויותר מדי קולות וברקים. צריך לעשות את זה בנחת, כמו שאמר יעקב אבינו לבניו, אל תתראו. לא להראות ולא שבאים, הנה ניצחנו, זה לא מוסיף כלום, ולא אותה אנחנו מבקשים, לא את הניצחון. אנחנו מבקשים לתקן, לשפר, בשיקול דעת, אבל לא להראות שאנחנו מבזים אחרים, או מזלזלים, או מנצחים אותם, או מכניעים אותם. אין לזה שום מקום בין צורך. אפשר להגיע לאחדות בלי להתפשר אבל, על נושאים ערכיים של יהדות ודת? אין ספק שדברים שהם חשובים, בפרט ענייני תורה, בשום פנים אין להתפשר, זה לא שלנו, אין לנו רשות, אבל גם את זה נעשה בשיקול דעת. אמרתי, מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. מה זה גם יחד? צריך להגיד שבת אחים יחד, אלא יחד ראשי תיבות, יש חילוקי דעות. גם כשיש חילוקי דעות, מה טוב ומה נעים שבת אחים, לדבר ביחד, לשאת ולתת. אפשר לעמוד על עקרונות, אבל בדרך ארץ, ובטוב טעם, ובאהבה רבה לצד השני, וכבוד לצד השני גם כן. איך מחזירים את המעמד של הרבנות למה שזה היה פעם? זה לא בא, דבר לא בא ביום אחד, ולא בשעה אחת, אבל צריכים לשאוף. וכששואפים, אז לא מגיעים ל-100%. מגיעים קצת ועוד קצת וממשיכים עוד, בעזרת השם נגיע. הרב שלמה עמר, תודה רבה. תודה רבה לכם ובשורות טובות.